ערב טוב, גבירותיי ורבותיי, אני שמח להציג היום פרויקט החדש בישראל, Crowdfunding International. שמי אולג ביורוב ואני עוסק בזה רק 3 חודשים. תוך 3 חודשים היה לי מספיק בשביל להבין שהפרויקט הזה הוא באמת פרויקט מיוחד שיכול לתת לכם הרבה פרי. אז קודם כל אני שמח לראות פה מנהלי פרויקטים שיש להם כבר פרויקט בפלטפורמה, על זה אנחנו נדבר היום בזמן המצגת שלנו, וגם אורחים יכול להיות שיש. מה שבטוח שהפרויקט הזה צובר אנשים יותר ויותר, כל יום מצטרפים אנשים חדשים, וזה גל חדש. קראודפנדינג או מימון המונים זה גל חדש שעכשיו תופס תאוצה. אז תוכנית של המצגת, קודם כל אנחנו נדבר על מימון המונים, מה זה קראודפנדינג בכלל, אחר כך נראה דבר שני, מה ההתפתחות היום של קראודפנדינג בעולם, מה הפלטפורמה קראודפנדינג אינטרנשיונל יכולה לתת לכם, איך לבחור בפרויקט של החלום שלך, ואיך לעשות רישום של הפרויקט שלך, איך לגייס תרומות לפרויקט שלך, זה גם חשוב. דבר שביעי, איך לגייס תרומות במהירות המקסימלית, ובסוף, מספר 8, אנחנו נסכם את המצגת ונראה מה הצעד הבא. אז בואו נתחיל. קודם כל, מה זה מימון המונים? מימון המונים באנגלית זה crowdfunding, שזה crowd זה המון, ופנדינג זה מימון, שיטה פיננסית למימון, מיזמים, עסקים, ארגונים, בקיצור, כל אחד שרוצה לפתוח איזשהו פרויקט ולאסוף תרומות לפרויקט הזה כדי להפעיל אותו, זה הכל דרך אגב כתוב בוויקיפדיה, אז הוא יכול היום לאסוף כמות גדולה של תרומות קטנות מכמות גדולה של אנשים, ברור. אז זה בעצם שיטה שמאפשרת לא מהבנק לקבל הלוואה, ולא מאנשים פרטיים לקבל הלוואה, לקבל תרומות, ובזכות תרומות האלה לפתוח משהו מדהים, משהו גדול, זה יכול להיות גם עסק, בקיצור על זה אנחנו נדבר גם לחלק מהמצגת. אז מימון המונים, אנחנו נפגשים עם מימון המונים כל יום חברים. אם יש יום הולדת, מה אנחנו עושים? בדיוק, אוספים כל אחד 20, 50, 100 שקל, 200 שקל, חתונה, אנחנו יודעים שבאים לחתונה, שמים במעטפה 300, 400, 600, 1,000 שקל, אז זה בדיוק זוג צעיר ברגע הזה משתתף בקראודפנדינג, אנשים משתתפים בקראודפנדינג. אנחנו יודעים שיש הרבה ארגונים סוציאליים שאוספים תרומות כמו שאתם רואים בתמונה כזאת, זה לא חייב להיות כסף חברים, זה יכול להיות שזה מוצרי מזון, מוצרי צריכה בסיסית, זה הכל יכול להיות. בקיצור, כשאנשים עוזרים לאנשים אחרים, אז זה בדיוק קראודפנדינג, זה בדיוק לעזור, זה הדגל של השיטה הזאת. ואני רוצה להציג לכם שקראודפנדינג הידוע ביותר בעולם זה פסל החירות בארצות הברית, בניו יורק. אז 160,000 צרפתים אספו כסף בשביל לבנות את הפסל, זה סמל של הדמוקרטיה, וגם אנחנו יודעים, מי שלא ידע, אז עכשיו אתם תדעו שברק אובמה במסע הבחירות שלו אסף גם בחלק הראשון יותר מ-270 מיליון דולר, ואחר כך הגיע ל-600 ונראה ל-640, משהו כזה, 630 מיליון דולר. מה זה אומר? שכל אחד יכול לאסוף תרומות לאיזשהו רעיון שלו, לאיזושהי מסע פוליטית, לאיזשהו עסק, לא משנה מה, ופה אתם רואים לוגויים של כל מיני פלטפורמות, שיש נכון להיום בערך 400 פלטפורמות, 400, וזה לא כמות גדולה דרך אגב. כי למשל, יש היום מיליארדים של אתרי אינטרנט, יש היום מיליארדים של כל מיני מנופי חיפוש, אבל לפתוח פלטפורמה כזאת, לאסוף תרומות, זה דבר מורכב, זה דבר מסובך, ובכל מדינה יש אולי 2-3 פלטפורמות כאלה. אז אחד מהם זה Crowdfunding International, זה פלטפורמה, דרך אגב, על זה אנחנו נדבר לפני, אני רציתי רק להציג לכם התפתחות קראודפנדינג בעולם. תסתכלו חברים, ב-2013 המחזור הכסף שעובר דרך קראודפנדינג זה 5.1 מיליארד דולר.
ב-2014 זה כבר 16.2 מיליארד דולר, ב-2015 זה 56 מיליארד דולר, ובעוד אחרי 10 שנים הנתונים מדברים בעד עצמם, ויש תחזית שזה יגיע כמעט ל-100 מיליארד דולר. דרך אגב, זה מספרים שקיבלנו על ידי אקונומיסט. ואתם יודעים שרק ממספרים האלה אנחנו רואים שהרעיון הזה, התנועה כזאת, כן, זה תופס תאוצה. אנחנו רואים איך זה גודל משנה לשנה, זה פי 2, פי 3 יותר מאשר שנה הקודמת. ולהיות בפנים הרבה יותר נותן זכות לכל אחד שמצטרף, להיות בפנים נותן לא רק אפשרות להרוויח כסף, וגם להשתתף בהתפתחות כזאת. אז עכשיו אנחנו נעבור לפלטפורמה Crowdfunding International, הפלטפורמה הזאת מהולנד, היא נולדה לפני 9 חודשים, בדצמבר 2015, וככה נראית דף הראשון, עמוד הבית, והפלטפורמה הזאת רשומה בכל הרשויות, לא רק בהולנד, באיחוד האירופי, והיא ממש רשמית, היא רשומה לא רק ברשויות, היא גם משלמת מיסים, היא חברה מאוד רשמית. טוב חברים, אני דרך אגב רציתי להגיד שעברית זה לא שפת אם שלי, אבל לי חשוב להעביר לכם את המידע, ואנחנו באמת מחפשים יזמים שיעבירו את המידע בשפת אם, שזה אומר שבעברית, אין לנו בעיה להעביר בשפה אחרת, אבל בעברית, בבקשה, מי שיכול להשתתף ולהעביר את המידע בשפה עברית כמו שפת אם, אז אני מבקש מאוד ליצור קשר איתי, כי זה חשוב מאוד, נכון, להיום, להיות בין הראשונים, כי יש לנו מטרה ספציפית, שכל בן אדם בישראל ידע מה זה. נכון להיום, אנחנו יודעים שרק 30, קצת מעל 30 אלף פרויקטים, מ-160 מדינות רשומים בפלטפורמה. דרך אגב, זה שיא, כי פלטפורמה הכי מפורסמת וידוע בעולם, כמו קיקסטארטר האמריקאית, ב6 שנים רשמה 30 אלף פרויקטים. Crowdfunding International, פלטפורמה שאנחנו מקדמים ומייצגים, היא רשמה כבר 30 אלף פרויקטים, מעל 30 אלף פרויקטים, ב9 חודשים. חברים, זה התפתחות ברמה הכי גבוהה שיש, ויש סיבה לזה. ואני ממש זכיתי בזה שהכרתי אישית לפחות 2 חבר'ה שאתם רואים, זה מייסדים של החברה, זה איבו, טוון, פסקל, זה 3 אנשים שפתחו את הפרויקט, שמובילים אותו, שנותנים לכל בן אדם אפשרות היום לרשום את הרעיון עסקי שלו, רעיון אישי שלו בפלטפורמה ולאסוף תרומות. יש עוד בחור בצד ימין בתמונה, אנחנו רואים את כהן, סביר להניח שהוא יהודי על פי השם, אז גם איבו, אני מאמין שהם גם משלנו כמו שאומרים, אז הם יודעים מה הם עושים, והוא אחראי על IT, הכל מה שקשור ל-IT, לפלטפורמה, למערכות סליקה וכולי. אז חבר'ה האלה הם באמת אחראים על מה שהם עושים. אני יודע שיש הרבה, בתחילת כל עסק, עכשיו אני חייב להגיד כמה דברים, בתחילת כל עסק יש דברים שניתן לשיפור, שחייבים לשפר, וזה בדיוק קורה גם פה. הם מחברים כל יום דברים חדשים לפלטפורמה, הם פותחים עוד מדינה ועוד מדינה. אני יודע שעכשיו הם חזרו מקניה, והם ברמה ממשלתית מדברים שם על הצגת פרויקט כזה, Crowdfunding International, ברמה ממשלתית, ממש הם פותחים עכשיו שם נציגות של Crowdfunding International, ובנוסף לזה אני יודע בדיוק, כן, שהם נותנים באמת יד לכל אחד שרוצה לעשות אירוע. אני מאמין שבעוד כמה זמן אנחנו נעשה גם אירוע בישראל ונזמין אחד מבעלי פלטפורמה, אחד מבעלי חברה לפה כדי להכיר אותו אישית. דרך אגב, אחד מהמנהלי פרויקטים שלנו בשם ליאור היה לפני כמה זמן בהולנד, היה במשרדים שלהם, הכיר אישית את איבו וגם כל החבר'ה האלה, והוא התרשם לטובה. בשבילי זה סימן טוב וסימן גדול, זה אומר
שהתוכניות שלהם מפה לעוד 20 שנה, הפלטפורמה הזאת יכולה לא רק לחיות וגם להתפתח, לגדול ולתת לכל בן אדם אפשרות להגשים את החלום שלו. אז איך לבחור פרויקט של החלום שלך? קודם כל אנחנו מדברים על אנשי עסקים, כי אנשי עסקים הם תמיד מקוונים איפה למצוא כסף. איפה למצוא כסף לעסק הקיים, לעסק החדש, כדי להתפתח, כי כל עסק דורש כסף. אז זה בדיוק, זה הזדמנות עסקית, בוא נגיד ככה, למצוא כסף, תרומות קטנות מכמות גדולה של אנשים ולגדול. בעזרת הרבה אנשים אפשר לגדול. גם פתיחת קרן סיוע לנזקקים. אתם יודעים, כן, שהיום יש הרבה אנשים שאין להם, ואנחנו יכולים באמת לעזור להם. מימון ניתוחים וטיפולים רפואיים. אני לפני כמה זמן התעסקתי בישראל בתיירות מרפא. אני יודע שאנשים היו באים לישראל, אנחנו לא יודעים את זה, כי יש לנו ביטוח רפואי, יש לנו קופת חולים, אנחנו לא משלמים עשרות אלפי דולרים, אבל אנשים שבאו מחול היו משלמים, אני ראיתי את הסכומים האלה, 100-200 אלף דולר בשביל איזשהו ניתוח, בשביל להציל את החיים, ולא משנה מה זה היה, הסכומים הם פשוט מטורפים. אז בעזרת פלטפורמה כזאת אנחנו גם יכולים לעזור לאנשים, גם לאסוף תרומות לניתוחים וטיפולים רפואיים, מימון פרויקטים סוציאליים, שזה יכול להיות כלשהו קרן, לא משנה מה, זה יכול להיות סיוע גם לאנשים וגם לבעלי חיים, לחיות, חיות מחמד שזרוקים ברחוב, שאין להם מה לאכול, שהם במצב קשה, שנדרש טיפול וטרינרי, עזרה לעמותות וגם מימון אלבום חדש, סרט או יצירת אומנות, לבנות איזשהו פסל. אני יודע שהרבה אנשי אומנות, כן, הם פונים גם לפלטפורמות קראודפנדינג כדי לעשות, ומה שהדליק אותי הכי הרבה, חברים, זה אפשרות לפתוח משהו אישי. כי באף פלטפורמה, אני שם דגש על זה, חברים, לא בקיקסטארטר ולא בשום פלטפורמה אחרת, אתם לא יכולים לפרסם פרויקט אישי שלכם. כמו קניית דירה או בית. מה זה משנה למישהו? באמת, תגידו לעצמך, נו, מי ייתן כסף לבית שלכם? אנשים יגידו, גם אני רוצה בית. אז פה יש אפשרות כזאת. מימון לימודים בכל מקום בעולם, לא משנה, בניו יורק, בלונדון, אתם יכולים לשלוח, קודם כל ללמוד בעצמם, גם לשלוח את ילדיכם לכל מקום, לכל אוניברסיטה הכי גדולה והכי מפורסמת בעולם. נופש וטיולים, למי זה אכפת בכלל שאתם רוצים לעשות טיול סביב העולם, 365 יום, זה לא משנה, פה אתם כן, יש לכם אפשרות לפתוח פרויקט כזה, ואחד מהפרויקטים שיש לי בפלטפורמה זה פרויקט של הבת שלי, שהיא רשמה בדיוק טיול סביב העולם, היא רוצה לעשות טיול סביב העולם 365 יום, ולא לחשוב מאיפה לקחת כסף, באיזה בית מלון לעצור, איפה, באיזה כסף לסחור את הרכב, כן? אז לא משנה, כלשהו פרויקט אישי, יש מקום בפלטפורמה הזאת, וגם חברים, זה חוץ מזה, כמו שכתוב פה, קניית רכב יוקרה או יאכטה, זה גם מקובל מאוד, וגם מה שאותי ממש ככה הדליק, ואני יודע שאני כבר עוזר לכמות גדולה של אנשים, לפחות זה 10 אנשים, למחוק חובות גדולים בבנקים, הלוואות גדולות, למחוק פשוט, זהו, לאסוף תרומות ולהתעורר ביום אחד, בן אדם נקי מהחובות, זהו, דף חדש, נקי, חלק, אתם יכולים לעשות את זה פה, בפלטפורמה קראודפנדינג אינטרנשיונל. אז הגענו לפרק 5, איך לעשות רישום של הפרויקט שלך, הכל פשוט, קודם כל עושים רישום בנתונים אישיים, חייבים לרשום כמו שצריך, מדויק, כמו שרשום בתעודת זהות, אפילו יותר טוב כמו שרשום בדרכון, כי רישום בינתיים עושים בלועזית, אותיות באנגלית, אז כל הפרטים צריכים להיות נכונים, מדויקים, למה? כי הם עוברים ביקורת, אני יודע את זה בוודאות, כי כל מוסד שמתעסק בפיננסים עובר ביקורת, ביקורת של הממשלה, ביקורת של הבנק האירופי,
ביקורת של כל מיני מוסדות שעוסקות במיסים, אז הם חייבים להציג, למשל יש איזשהו פרויקט, כן, הם חייבים להציג מי זה בן אדם הזה שפתח את הפרויקט, איפה הוא גר, מה השם שלו, להציג את התעודת זהות שלו, להציג את התעודה מזהה שלו, או שזה דרכון או שזה רישיון נהיגה, אז כל הפרטים חייבים להיות מדויקים ונכונים, אתם לא יכולים לרשום סתם בן אדם. אז אחרי זה, בשביל להמשיך ברישום של הפרויקט שלכם, אתם צריכים להעביר לחברה 225 יורו, שזה חלק החשוב ביותר. חברים, זה סכום אחיד, סכום יחיד לכל אחד, אין פחות ואין יותר. זה דרך אגב, אני אישית מאוד אהבתי, כי אין פה אנשים יותר עשירים, אין פה אנשים יותר עניים, יותר יכולת, פחות אפשרויות, כולם משתתפים פלטפורמה עם הפרויקט שלכם ב-225 יורו, וזה בסדר גמור. לדעתי זה סכום לא קטן וזה סכום לא גדול. זה סכום של 1,000 שקל בערך זה יוצא, זה לא נותן לכם אפשרות להתעשר מסכום הזה, ממש זה לא עושה משהו בחיים. אנחנו יודעים שזה או פעם אחת לעשות קניות בסופר או פעמיים, תלוי מי וכמה בני משפחה יש לו. אז 1,000 שקל, לפעמים חשבון חשמל מגיע ליותר מ1,000 שקל, ארנונה למרבית בני אדם בישראל זה 1,000 שקל. אז אנחנו יודעים ש1,000 שקל יכולים לפתוח לכם את ההזדמנות פז, ממש ככה, לא פחות מזה. מתוכם, דרך אגב חברים, תסתכלו טוב, אחרי רישום של הפרויקט שלכם, 200 יורו הולכים לפרויקט שמעליכם, ב-25 יורו הולכים לחברה עבור ניהול משרד וירטואלי והעברת הכסף. זה ברור אני חושב לכולם, ו-200 יורו שלכם עוזרים לכם לסגור את שלושת הסטטוסים הראשונים בשיטת סטארווי, וזה חשוב. אני לא אכנס עכשיו יותר מדי עמוק לשיטת סטארווי, מה זה סטטוסים, אבל אתם צריכים להבין שברגע כשאנחנו מגיעים לסטטוס הכי גבוה, שזה 7.3, אתם רואים את זה בצד ימין של המסך, בצד ימין של השקף, אז זהו, אתם בעצם הגעתם למטרה, ומכאן הפרויקט שלכם מתחיל לגדול במהירות הכי רבה שיש. וגם חשוב לציין, את זה אני אגיד קצת יותר מאוחר, מאיזה מצב, מאיזה סטטוס אתם יכולים כבר למשוך את הכסף. אז ממשיכים בינתיים ברישום, אני פה שמתי תמונה של הפרויקט של אבי ברק, זה בחור שעבד בבנק הפועלים, הוא היה נותן שירות של משכנתאות בבנק הפועלים, רגיל, פקיד, כן, כמו שאנחנו אומרים. זהו, ביום אחד בן אדם קם ואומר, למה אני צריך לעבוד בבנק? כי אני יכול לעשות את העבודה בשביל אנשים באופן עצמאי ביותר. אז הוא פותח עסק משלו, היום הוא נותן שירות VIP, באמת הוא עוזר לבן אדם להוציא את המקסימום מהמשכנתא, להגיע לתשלום הכי נמוך שיש, גם לחסוך בביטוח של המשכנתא, הכל. בקיצור, הוא עוזר לאנשים ממש לחסוך הרבה כסף, ולמצוא את הדרך, אם חסר מה שנותן בנק, אז למצוא דרך מאיפה להביא עוד כסף. בקיצור, הוא עושה עבודה מדהימה ומקבל כעצמאי. ושאלתי אותו, דרך אגב, המצגת היא צריכה להיות מאוד פשוטה. למשל, שאלתי את הבחור הזה, ברק אבי, שאלתי, אבי, אתה צריך כסף? הוא אומר, בטח, אני צריך כסף. למה? כדי להגדיל את העסק, לשים יותר טלפניות, להפעיל יותר סוכנים, לעשות יותר פגישות, לעזור לכמות גדולה של אנשים. אז אמרתי, בואי הנה, יש לי רעיון בשבילך, זה קראודפנדינג מימון המונים. קודם כל, אני אהבתי שהוא שמע על זה. דרך אגב, מרבית בני אדם עוד לא שמעו על מימון המונים בישראל, וזה טוב לנו חברים, זה מצוין שאנחנו, המסע שלנו לספר לכל אחד. אז במקרה הזה ספציפי, אבי כן שמע על קראודפנדינג, אבל הוא אמר, זה מורכב, מסובך. אמרתי, לא, זה לא מורכב, זה לא מסובך, אתה מפרסם את הפרויקט שלך, שם תמונה, אתה נותן את הפרטים שלך ותורם, מזה הכל מתחיל. כמה צריך לתרום? הוא שואל, אני אמרתי בערך 1,000 שקל. אז מה, זה הכל? אמרתי כן, מרגע זה כשאתה תרמת, אתה מתחיל לקבל תרומות מהפרויקטים שמצטרפים אחריך, שאתה ממליץ על פלטפורמה הזאת. זה בשיטה חבר מביא חבר.
איזה יופי, הוא אמר מתאים לי, בסדר, מה יכול להיות? הדבר הכי גרוע שיכול לקרות במקרה כזה, זה תרמתי 1,000 שקל, עזרתי למישהו, ולבן אדם הזה אני פשוט מכיר אותו אישית, אני מאוד מכבד אותו, יש לב גדול, הוא יודע לתרום. ודרך אגב, חברים, אני מאמין בזה, אם בן אדם יודע ואוהב לתרום, אז הוא גם יקבל קצת יותר מאשר כל מיני קמצנים. קמצנים הם לא מתקדמים בדרך כלל. אני מזמן, אני עוקב אחרי אנשים עשירים בעולם, ואני יודע שהם תורמים הכי גדולים בעולם גם. אז ככה נראה פרויקט, ככה בן אדם נרשם, ככה הוא תרם, וככה היום הוא נמצא, דרך אגב, מי שכן מבין, הוא נמצא היום בסטטוס 4.1, בדרך הוא כבר יודע למשוך כסף מהפרויקט, מהפלטפורמה. מה זה אומר? שהוא בעצם כבר החזיר את ההשקעה שלו. אז איך לגייס תרומות לפרויקט שלכם, חברים? איך לגייס? אין דרך אחרת, רק פגישות, רק לפנות אל אנשים. אני פעם כשהגעתי לישראל ופתחתי עסק משלי, שאלתי איש עסקים מאוד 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 גדול שאני מכבד אותו, הוא self-made נטו, הוא עשה את עצמו נטו, אז שאלתי אותו, דרך אגב קוראים לו אלון, שאלתי אלון, מה ההמלצה הכי טובה, איך אנשים יכולים לדעת שאני פתחתי עסק? הוא אומר, אולג, תקשיב, הכל פשוט. אם אתה רוצה שהרבה אנשים ידעו שפתחת עסק, אתה צריך לצעוק, לא לספר, לצעוק, כמו שאנחנו באים, לא יודע, לכיכר ומתחילים לצעוק, אני פתחתי עסק. זה אותו דבר. אם אתה רוצה שהרבה אנשים ידעו שפתחת עסק, אז צריך לצעוק בכל רם. אם אתה רוצה שהמון אנשים ידעו שפתחת עסק, אז צריך לצעוק בכל הכוח. אז זה בדיוק אותו דבר. לצעוק ברור, זה במשמעות שאנחנו צריכים כמה שיותר לתת מידע, לפזר מידע לאנשים, פשוט לשאול. לא צריך להחליט במקום כל אחד שום דבר. אנחנו לא מחליטים, לא מקבלים החלטות עבור אנשים, רק נותנים מידע. יש דבר, אתה צריך כסף? כן, יופי. מה הרעיונות שיש לך? טוב, חשבתי לקחת הלוואה בבנק. טוב, בסדר, זה טוב. אתה יכול ללכת לבנק בכל רגע. אתה מסכים? כן. אז יש לנו אפשרות מחוץ לבנק לאסוף תרומות לפרויקט שלך. ב1,000 שקל, זה כרטיס כניסה. בעצם אתה תורם בכניסה. אז בקיצור, אתם רואים, אני מספר עוד פעם אותו דבר, את מה שאני מספר לאנשים, ותאמינו לי, הכמות האנשים מצטרפים, אני לא ראיתי דבר כזה. ופה אנחנו מגיעים לפרק מספר 7, איך לגייס תרומות במהירות המקסימלית, וזה אני קראתי לזה שיטה 1+2. רק תדמיינו חברים, שאתם מזמינים בשבוע הראשון 2 אנשים להצטרף לפלטפורמה. חברים, אני לא נולדתי פה במדינה, ממש במדינת ישראל, אני מאוד אוהב ישראל, אני מאוד מכבד אנשים, באמת, יש לי הרבה אנשים, אבל לאנשים שנולדו פה, אני חושב למצוא 2 חברים באמת שמצטרפים לפלטפורמה, שיש להם חלום, חזון, לא יודע, זה בקלי קלות, לא יודע, זה פשוט בדיחה, אז אני יודע שאתם מסכימים איתי. אז זהו, למצוא 2 אנשים לפרויקט שלכם זה בקלי קלות. זה בשבוע הראשון. בשבוע השני, חברים, תעזרו ל2 אנשים האלה לעשות את אותו דבר. אז אתם תראו עוד 4 פרויקטים. שבוע שלישי תעזרו ל4 האלה לצרף עוד כל אחד 2. אז אתם תראו עוד 8, סך הכל 14. ואתם רואים, אחרי שבוע שלישי יש לכם 14 פרויקטים ואתם הגעתם לסטטוס 4.1. מה זה כל פעם אני חוזר לסטטוס 4.1? כי סטטוס 4.1 מאפשר לכם למשוך כסף. עכשיו אנחנו בשקף הבא, אנחנו נראה את זה. בואו נסיים את השקף הזה, שפה אנחנו רואים שאחרי 9 שבועות, רק 9 שבועות, ואתם הזמנתם רק 2, ואתם עזרתם לכל אחד להזמין 2 אנשים רק, אתם מגיעים כבר למעל 1,000 אנשים, חברים, זה כסף גדול בינינו. פה אנחנו מדברים כבר על עשרות אלפי יורו, אפילו אפשר להגיע כבר למאות אלפי יורו. אז אחרי הכל, אחרי מספר חודשים, אתם תעלו לסטטוס הכי גבוה, שזה 7.3, עם אלפי פרויקטים מתחתיכם, ותצליחו לקבל תרומות בעשרות או אפילו מאות אלפי יורו לפרויקט שלכם. זהו חבר'ה, זה ממש זה אמיתי, זה עובד, הגרמנים, ההולנדים, חבר'ה, חלק מהם כבר מרוסיה עוד לא, כי אנחנו רק עכשיו מתחילים לפעול באופן ממש מהיר, באופן חזק, לפעול
במדינות דוברי רוסית, אוקיי? אז בישראל בכלל אנחנו בחיתולים. חברים, מה זה 1,000 אנשים? זה כלום, וזה עבודה משותפת. דרך אגב, כל פרויקט שנרשם, למשל, אתם הזמנתם את החבר שלכם, ועוד חבר, שני חברים, הפרויקט שלישי אתם רושמים מתחת לחברים שלכם כבר. אתם רואים? זה הופך להיות עבודת צוות, וזה חשוב מאוד לציין לסיכום. אנחנו עוברים כבר לסיכום דרך אגב. אז לסיכום, אחרי רישום של הפרויקט שלכם, אתם מעבירים 225 יורו, וזאת תהיה הפעם הראשונה, אני מדגיש, ופעם האחרונה שאתם תוציאו מכספיכם. זה פעם ראשונה, זה פעם האחרונה, זהו. כל התרומות שמגיעים מרגע הזה, אתם תשתמשו בכסף הזה בשביל להתקדם בסטטוסים, בשביל לעזור לאנשים אחרים, וגם למשוך, בשביל למשוך, אתם רואים את הכרטיס של פלטפורמה קראודפאנדינג אינטרנשיונל, זה כרטיס מאסטר קארד שמקובל בכל הכספומטים בכל העולם, אז זהו, או להעביר כסף לחשבון בנק שלכם. ואחרי שתעלו לסטטוס 4.1, אתם זוכרים, אני הבטחתי שאני אגיד לכם מה זה סטטוס מיוחד, אתם תוכלו למשוך את התרומות. זהו, 4.1 זה, אני מזכיר, זה בערך 14 פרויקטים. למה אני אומר בערך? זה תלוי איך אתם שמים פרויקטים מתחתיכם. אם זה ברגל אחד, אז זה קצת יותר. אם זה בשני רגליים, אז זה בדיוק, זה מתפזר, ואתם מגיעים יותר מהר ל-4.1. אני יודע שאנשים שבנו עסקים, בנו רשתות של אלפי אנשים, עכשיו ממש מחייכים, אפילו אנשים שהיה להם באיזשהו עסק רשתי, היה להם מאות אנשים, הם מחייכים. מה זה 14 אנשים? נו באמת חברים, זה כלום, אפילו אם אתם חדשים בעניין הזה, זה בכלל לא קשה. אז אנחנו לסיכום ממשיכים. אז סיכום של המצגת, אם הפרויקט שלכם כבר רשום בפלטפורמה, אז כמה שיותר מהר תמליצו לשני חברים שלכם את הרעיון של מימון המונים, שגם הם יקבלו תרומות למימון החלום האישי שלהם. זה מה שקשור לאלה שכבר רשום. אם פרויקט שלכם במידה עוד לא רשום, זה חברים, זה ממש צריך בדחיפות לפנות לבן אדם שהזמין אתכם כדי לעשות את הצעדים הראשונים להתגשמות החלום האישי שלכם. חבר'ה, זה הכל אמיתי, הכל עובד, הכל פיקס. אני יודע שתוך 3 חודשים שאני עוסק בזה, אני כבר רואה כמה אלפי יורו, אני יודע שזה עובד, ושורה תחתונה, הכי חשוב שאני רואה אנשים שכבר מושכים כסף מהדבר הזה. הם שמו כל אחד 225 יורו ומושכים כבר אלפים. אני יודע שזה עובד. אני מאוד מבקש, אם למישהו יש ספק, זה בסדר גמור, אני גם ספקן, אני גם בודק כל דבר, אני לא מצטרף לכל חברה ולכל פרויקט, אני בודק. לפני שאני מצטרף, אני בדקתי, אני עשיתי את העבודת שטח, אני בדקתי את החברה ההולנדית, אני בדיוק בדקתי איפה הם רשומים, בדקתי את הבעלים, אני רואה איך הם מגיבים, אפילו אם יש דברים טכניים, הם מגיבים, יש תקשורת, הם משחררים כסף, הם שולחים את הכסף כמו שצריך לפרטים שאתם מעבירים. אז בבקשה לקבל את כל מידע מבן אדם שהזמין אתכם למצגת הזאת, ואחרי זה תצטרפו. זו החלטה נכונה. אני אולג מיורוב מישראל, ואני מכבד כל בן אדם וכל החלטה שלכם, אפילו אם אתם תגידו לא, זה גם מכובד. אם יש לכם רעיון שיכול לתת לכם 3,400,000 יורו, וזה בדיוק כמות התרומות שאתם יכולים לקבל לפרויקט שלכם, אני מדגיש 3,400,000 יורו, זה הכמות כסף שאתם יכולים לקבל לפרויקט שלכם. אז אם הרעיון הזה לא מוצא חן בעיניכם, אז אתם יכולים לעשות משהו אחר ולאסוף במקום אחר. 3,400,000 יורו. תודה רבה לכולם שהשתתפתם במצגת שלנו. המצגת הראשונה בהיסטוריה של קראודפנדינג אינטרנשיונל, המצגת הראשונה בעברית, הראשונה ולא האחרונה. אז אני מזמין את כולם להיות בקשר עם אנשים שהזמינו אתכם למצגת הזאת, בשביל להשתתף בכל מצגת, בכל הצגת מידע של קראודפנדינג אינטרנשיונל. תודה רבה.
ערב טוב לכולם.